빠진 거래. אז כמו שראיתם, אני כבר העליתי כמה סרטוני ריקוד ועכשיו רציתי להעלות עוד סרטון שאני ממש אהבתי, ובאמת השיר הוא מאוד קצבי וגם הריקוד מאוד יפה. ותלחצו על הפעמון ותירשמו לערוץ, ובכל פעם שעולה סרטון חדש אתם הראשונים לראות אותו. טוב, אז אני אראה לכם קודם את הריקוד ואת השיר, ואז נלמד את הריקוד ביחד. ואז זה בא בום, אוקיי? אז יש לנו את הטרה, בום, אוקיי? אנחנו עושים סוג של גל, הראש כאילו אנחנו נדבקים בקיר, והגוף עושה גל, אוקיי? אנחנו לוקחים, בעצם הרגליים שלנו עושות פיסוק לצד ימין, רגל ימין שלנו יותר קדימה ורגל שמאל יותר אחורה, והידיים שלנו עושים סוג של חץ, חץ וסוגרים, אוקיי? ברגע שגם אנחנו סוגרים את הידיים, גם הרגליים נסגרות, אוקיי? זה פתיחה, סגירה, אוקיי? עשינו בצד ימין פתיחה, סגירה, ואותו דבר אנחנו עושים בצד שמאל. רגל שמאל שלנו יותר קדימה, רגל ימין יותר אחורה, ועדיין עושים פתיחה, סגירה, אוקיי? ביחד יוצא 1, 2, 3, 4. סבבה? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. מה שאנחנו עושים מסוג של קפיצות, אבל אנחנו לא ממש קופצים, רגל ימין שלנו היא נשענת, וברגע שרגל ימין נשענת אחורה, רגל שמאל עולה, אוקיי? זה 1, 2. ברגע שאנחנו עושים את הדבר עם הרגליים, ברגע שאנחנו עושים את זה, 1, 2, אנחנו מוסיפים את הידיים, אוקיי? בהתחלה יד ימין בא לקדימה, ואז יד שמאל, אוקיי? מה שזה יוצא זה 1, 2. סבבה? מה שעשינו זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אחרי שעשינו את הדבר הזה, הידיים שלנו מובילות ל-X, והעיניים שלנו כאילו קופצות לימין, חוזרות לשמאל. קופצות לימין, חוזרות לשמאל. מה שעושה זה 1, 2, 3, 4. סבבה? וביחד עם הרגליים כמובן יש לנו את הידיים שהם ב-X. 1, 2. אז אחרי שאנחנו עשינו את זה, ואז אחר כך היה לנו את זה, שכמו שאמרנו זה סוג של קפיצות, ימין, חוזר לשמאל, ימין, חוזר לשמאל, עם הידיים, הידיים עולה, הידיים שלנו ב-X, ואז 1, 2, אוקיי? אנחנו חוזרים לעמדה ישרה, שאנחנו בעצם מסתכלים עכשיו, והרגליים שלנו בפיסוק, ואנחנו עם הידיים עושים 1, 2, 3, אוקיי? אנחנו עושים פתח, למעלה, סיבוב, סיבוב מעל הראש, בסדר? אז, וביחד עם הידיים, הגן שלנו הולך לצדדים, שמאל, ימין, שמאל, אוקיי? זה 1, 2, 3, 4, אוקיי? אחרי שעשינו את הגל, אנחנו בעצם יורדים לפליה, והגוף שלנו בעצם מתכופף למטה, צורה כזאת. אז יש לנו 1, 2, 3, 4. הרגליים שלנו בעצם נכנסים פנימה, אוקיי? זה 1, פנימה, עקבים פנימה, אצבעות פנימה, עקבים פנימה, אוקיי? זה 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, אוקיי? אז מה שעשינו עד עכשיו זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. כאן הידיים שלנו הן בעצם ככה, ואז הן עושות מין סיבובים, אוקיי? הידיים שלנו ככה ועושות 1, 2, ברגע שהידיים שלנו עושות 1, 2, אוקיי? כמו
כמו שעשינו את זה, טעם. טעם, אותו דבר, וכשהרגעים שלנו יוצאות, יוצאות, אוקיי? עושות סיבובים. אחת, שתיים, אוקיי? איך זה מתחבר? 1, 2, 3, 4, פנימה, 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 1, 2, אוקיי? אחרי שעשינו את זה, אנחנו, בעצם הרגליים שלנו רוצות לקחת צד קדימה, אוקיי? אז רגל שמאל שלנו לוקחת את הצד, רגל ימין מצטרפת אליה, והידיים עושות כמו שעשינו, 1, 2, 1, 2, אז ידיים עושות 1, 2. אנחנו כאילו אוספים משהו, אוקיי? ו-1, 2. ו-1, 2, 3, 4, אוקיי? ואז הרגליים שלנו בעצם נפתחות לפיסוק. הרגל השמאל שלנו בעצם, רגל השמאל שלנו נפתחת לפיסוק. והעיניים עושים 1, 2. ברגע שהעיניים עושים את זה, רגל ימין שלנו מתקפלת פנימה, החוצה, מתקפלת החוצה. החוצה. אוקיי? מה שיוצא זה 1, 2, סבבה? בוא נעשה את זה ביחד בלי המוזיקה ואחר כך עם המוזיקה. 3, 4, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז בואי נעשה את זה מההתחלה עם המוזיקה. אז אחרי שאנחנו עשינו את זה, 1, 2, הראש שלנו עושה שמינייה, אוקיי? הוא עושה 1, 2, את הספרה 8. לי בהתחלה היה מאוד קשה ללמוד את זה, ואז עשיתי כל הזמן עם הראש 1, 2, 1, 2, ואז הוספתי לזה את השיער, ומה שיוצא זה 1, 2. אחרי שעשינו את השמינייה בשיער, מה שיוצא זה 1, 2, 3, 4. הידיים שלנו עושות סיבוב, יד אחרי יד, אוקיי? קודם ימין ואז שמאל, ואנחנו מקדימה הופכים לאחורה. 1, 2. רגל ימין הולכת אחורה ומצטרפת שמאל, אוקיי? עם הידיים זה 1, 2, אוקיי? אז מה שעשינו זה 1, 2, 3, 4, 5, 6. אנחנו עם הגב, אנחנו עושים 1, 2, אוקיי? עדיין הולך למעלה, ורגל ימין יושב לכאורה בזמן שרגל שמאל עולה קדימה, אוקיי? זה 1, 2, כמו שעשינו מקודם. ואחד עם הידיים והרגליים זה 1, 2. אגן עושה סיבוב לצד. אחרי שעשינו סיבוב עם האגן, הראש שלנו הולך ישר וחוזר למקום, אוקיי? זה 1, 2, 3, 4, אוקיי? אחרי שעשינו את זה, אנחנו... זה 1, 2, 3, 4. אחר כך אנחנו עושים קפיצה לישר, אוקיי? מסתובבים מהצד קדימה, לישר, רגליים שלנו עולות. זה 1, והרגליים עושות רקיעה וחוברות. בום, אוקיי? מה שזה זה 1. מה שעשינו, בוא נעשה מהשמינייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. והגוף שלנו עושה שני סיבובים קדימה. 7, 8, אוקיי? אז בוא נעשה את זה בלי המוזיקה. אז בוא נעשה מפה, אוקיי? 3, 4, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אז 1, 2, שמינייה. אחורה, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
אחרי שעשינו 1, 2, אנחנו בעצם עושים, את הגל, זה ראש, כתפיים, גוף וטושיק. אוקיי? זה 1, 2, 3, 4. אחרי שעשינו את ה-1, 2, 1, 2, 3, 4, הידיים שלנו עושות ציבור ובעוד ליד ימין. 1, 2, רגל שמאל מתכופפת, רגל ימין מתכופפת. וזהו, גמרנו את הריקוד, בוא נעבור על הקטע האחרון עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. טוב, אז מקווה שאהבתם את הסרטון מיקוד שלי. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תרשמו לי פעם את הבקבות, תפעילו את הפעמון ותרשמו לערוץ, ואני מקווה שאתם אהבתם את הסרטון. ביי, יורי, שבת!